שלום לכם, אני מיכל פורת, מטפלת בפסיכותרפיה ופסיכודרמה, עוסקת באנליזה קבוצתית. הוזמנתי אליכם לכנס הזה כדי לשוחח על פעילות פורצת דרך של גוף בשם תנ"ר, תמיכה נפשית ראשונית, שבעצם פתח מרחב ציבורי לטיפול הקולקטיבי, בטראומה הקולקטיבית של כולנו. אני אגיע לזה בהמשך, אבל לפני כן, אפרופו טיפול, נעשה קצת טיול, כדי קצת לספר איך הגעתי למקום הזה. אז זה מתחיל לפני הרבה שנים, שאני נולדתי, זה היה במלחמת השחרור, לשני הורים פלמחניקים, לחם ומלח הארץ, שגידלו אותי על ברכי האתוס של אחריי, אחד למען כולם, כולם למען אחד, שזה גם היה קשור לאמרה של הקיבוץ המאוחד של טבנקין. נולדתי בקיבוץ גבעת חיים מאוחד, והאתוס של אחריי, של אבא שלי, בעצם קבע אצלי איזשהו געגוע פרמננטי, קוראים את זה בעברית קבוע, לאבא שלא היה בבית. אני הייתי אחריו, הוא לא אמר לי אחריי, הוא היה במלחמת השחרור, והוא היה במבצע קדש, והוא פוצץ קשרים כשהיה בן 16, ואז הוא התחתן עם אמא שלי שהייתה פלמחניקית, וכשאני הגעתי לגיל שידעתי כבר לשאול, אמא איפה אבא? אז היא אמרה לי מישקלה, כי קוראים לי מיכל, מישקלה, תביני, את צריכה להיות גאה שיש לך אבא כזה גיבור, ואבא שלך פעם יחזור. תחשבי על כל הילדים שאבא ואימא שלהם לא חוזרים. זה מאוד מאוד הרגיע אותי, וגם הבנתי שזה יהיה איזה חלק מהספיינקורד שלי, מעמוד השדרה, שיעצב את חיי. שאני אתגעגע לאבא. אגב, גם היום אני מתגעגעת אליו, הוא כבר בעולם שכולו טוב, אבל באמת המשכתי להתגעגע, כי הוא היה בצבא עוד הרבה שנים, במבצע קדש, במלחמת ששת הימים, והיה מפקד חטיבה, ואחר כך מנהל פרויקטים והכל, וזה תמיד כולם למען אחד, אבל איכשהו אני הייתי בחוץ לספקטרום. ככה שאני יכולה להגיד שמאוד מוקדם בחיי, אני התחלתי לחשוב על המוות ועל הפחד מהמוות. ועדות לכך, יש לי עוד הרבה, אבל עדות לכך שבגיל 8, שאבא אז היה במבצע סיני, הייתה לנו קייטנה בחופש, בין ב' לג', ואני, שהייתי אוחזת בעט מגיל מאוד מוקדם, וכתבתי וכולי, כתבתי אופרה לסיום הקייטנה, ואני לא אשכח את הפזמון שלה, הוא הלך ככה. אין ברירה, אין ברירה, צריך למות באופרה, וזה חזר פעמיים. אז כאילו, צ'רלי צ'פלין אומר שהומור זה דבר רציני, אבל באותו זמן, בדיוק באותם ימים, אבא היה במבצע סיני. לימים, קצת לפני הגיוס שלי לצבא, אחי יואב חלה, ומת מסרטן הדם בגיל 6, טיפלתי בו 2 וחברים שלנו ובני כיתה שלי נהרגו, רבים נהרגו, ובמלחמת ששת הימים. ויותר מאוחר התחתנתי עם רמי, ונולדו לנו תאומים, וביתנו, איילת, גם היא נפטרה בגיל 6, אחרי מחלה מאוד קשה, וייסורים קשים מאוד, וככה שבגיל מאוד צעיר, יחד עם המותשות והמאבק הזה לחיים של המתוקה הזאת, שאלות על אלוהים, על מות ילדים, על צדיק ורשע, על משמעות החיים, על משמעות הקיום, על עקדת יצחק ההפוכה שאנחנו עוברים פה בארץ, ושאנחנו כהורים צריכים לקבור ילדים, ועד בעצם המלחמה הזאת שמביאה אותי לכיכר החטופים,
לתת מזמני בתוך כל הקליניקה העמוסה שלי וכל העשייה שלי, לתת מזמני ולהגיד אם הם במילואים, גם אני במילואים, ויוצאת מהסטינג הקלאסי של הטיפול בקליניקה האיזוטרית, עם יחסי מטפל מטופל, ופוגשת בעצם חברה של אלפים ועשרות אלפים של ציבור שהוא בטראומה.